ברוכים הבאים, כאן דרור להט מדרור ממליץ על בעלי עסקים, והיום אני נמצא בנונה תוספות שיער. בנונה תוכלו להגיע ולמצוא תוך דקות ספורות בדיוק את המוצר שמתאים לכם. סיוון, ביום הזה שצילמנו היום, באמת התרשמתי מהמוצרים ומהמחירים, ואני יכול להגיד לכם שאני הופך להיות לקוח של נונה, ואני גם אמליץ בחום מעבר לסרטון. תספרי לנו קצת על המוצרים שאפשר למצוא כאן מבחינת מוצרי שיער, טיפוח, מה שאפשר למצוא פה בקומה. נונה בעיקרון הפכה להיות קומפלקס יופי. יש לנו פה שתי קומות, כאשר בקומה הראשונה יש לנו מוצרי טיפוח. מוצרי טיפוח בעיקרון זה מוצרים שאפשר למצוא להם בכל מספרה, כל מה שלקוחה צריכה, אם זה פרטית, אם זה עסקית, אם זה ספר קטן, וכמו שאמרנו, עד לסלוני קלות הגדולים ביותר. יש לנו מוצרים של החברות המובילות ביותר בשוק. מכל מוצר יש לנו מגוון רחב של אפשרויות, גם במחירים, גם בכמויות, גם באיכויות. גם אני מניח בסוגים של ההתאמה לכל שיער ולכל לקוח. כל אחת ומה שהיא צריכה. החברות הן חברות מובילות בשוק, ולכל אחת מהן יש את כל המוצרים. אנחנו יכולים כאן להתאים ברמה אישית לכל לקוחה בדיוק מה שהיא צריכה. אנחנו אפילו מתייעצים עם אנשי מקצוע שלנו, יש לנו את הספר בקומה השנייה, יש לנו את בונת הציפורניים, יש לנו את מעצבת התכשיטים. כשלקוחה נכנסת לפה, היא מקבלת עצות מאנשים עם ניסיון ואנשים שיודעים בדיוק מה להתאים לאותה לקוחה. זאת אומרת, כשהיא לוקחת מוצר או כשהיא צריכה מוצר, אם זה לשיקום, אם זה לחפיפה, אם זה כדי לשמור על תוספות, לשימור של הצבע, תוספות. לשימור של הצבע, אנחנו יודעים להתאים לה בדיוק את מה שהיא צריכה. זה גם נורא נורא נוח, כי יש לה טווח מחירים מאוד מאוד גדול, והיא לא יכולה לצאת פה בידיים ריקות, כי יש לה בדיוק את מה שהיא צריכה. זה הכי טוב שאפשר. קודם כל, סיוון, שמחתי להיות פה, שמחתי לצלם, שמחתי להכיר. יש לכם הרבה מאוד מוצרים והרבה מאוד שירות טוב שאתם יכולים לקבל כאן בנונה. מעבר לזה, הכנו לכם 4 טיפים נפלאים. אם תיכנסו לאתר של נונה, באנגלית www.nuna-he.co.il, תוכלו לראות טיפים נהדרים בכל מה שקשור לשיער, בכל מה שקשור לשמור על השיער. אתם מוזמנים להיכנס. שיהיה לכם יום נפלא. יום נפלא.